אז בגלל שאנחנו תקועים בבית בגלל ה... קורונה. אז אנחנו החלטנו להראות לכולם אחד הדברים שאנחנו מאוד אוהבים לעשות בבית שלנו. את יוגה. את יוגה, נכון. גם אם אין לכם ידע וגם אם אין לכם דברים או סיוד או שום דבר, אפשר לעשות יוגה בבית ואפשר לעשות את זה עם הילדים. זה ממש כואב לי, אריה, מה את עושה לי להגיד? איך מתחילים תמיד את יוגה? נמאס. אז הסיפור שלנו מתחיל עם ילדה שקראו לה כיפה אדומה, כי הייתה לה כיפה אדומה מעל הראש. מה היא מאוד אהבה לעשות? לחבק את מי? את סבתא שלה. נכון, את אמא שלה ואבא שלה וסבתא שלה. יום אחד סבתא הייתה מאוד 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 חולה והיא הייתה צריכה להיות כל הזמן במיטה. אז מה אמא של כיפה אדומה אמרה לה? היא הכינה לה, מה היא הכינה לה? סלסלה, נכון, סלסלה עם מלא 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 דברים. אכל, וראתה דברים מאוד יפים לקטוף. שמה יד אחת גבוה, ועמדה על רגל אחת, וניסתה לקטוף את הפרחים. אבל איפה הסלסלה? היא שמה את הסלסלה בצד. ללכת. עד שהיא פגשה את ה... זאב! איך נעשה זאב? הזאב הוא קצת כמו כלב. אז בואו נעשה עמידת כלב. איך עושים? יש לי רעיון. והוא נכנס לבית, ומה הוא עשה? הוא אכל את הסבתא. אתם הבנתם? איך אפשר לעשות סיפור עם תנועות של יוגה? ואנחנו עכשיו נראה לכם עוד דבר שאנחנו מאוד אוהבים לעשות. אז יש המון ערוצים ביוטיוב, Kids Bop הוא אחד מהם, שבעצם יש מוזיקה שהילדים מאוד אוהבים, ופשוט הם ילדים שרוקדים, ואפשר להעתיק ולרקוד ולעשות את הריקודים. בגלל זכויות יוצרים, קצת בעיה, אני לא יכולה באמת להשמיע לכם את השיר ברקע, אבל אני אראה לכם איך אנחנו בעצם הולכות לרקוד ביחד. נאמר להם איך קוראים לשיר. נאמר להם, איך קוראים לשיר? סניוריטה. מי אוהב סניוריטה? אני! שבדבר וזה שהוצאנו אנרגיה, עשינו יוגה, רקדנו, עשינו כיף. עכשיו בכל זאת, אין גנים ועדיין צריך ללמוד משהו. אז אם הגננות שלכם שולחות לכם דפי עבודה, זה זמן מעולה גם לעשות אותם. ואם לא, מה שאפשר לעשות זה פשוט חפשו באינטרנט, אם אתם יכולים באנגלית, יש כל כך הרבה חומרים. חיפשתי pre-school math worksheets, ועכשיו הבנות הולכות לעשות כל אחת את הדפי עבודה האלו של חשבון. ידעת כמה זה כאן? 7. נכון, זה 7. איך ידעת את זה? כי ספרתי. כי ספרת כבר? אז בואי נלמד את אריה. מה כתוב פה? כמה בלון... 4, נכון? כמה בלונים יש? 1, 2, 3, 4. 4, that's right. כמה בלונים יש פה? 2, נכון. אם נעשה 4 ועוד 2, כמה בלונים יש סך הכל? 1. 2, 3, 4, 5, 6. 6! כל הכבוד! שצריך קודם כל להוציא להם אנרגיה, ורק אחרי זה, אחרי שהם הוציאו את האנרגיה, הם יוכלו לשבת בשקט וברוגע ולהתרכז ולעשות את העבודות האלה. והאמת שהן מאוד מאוד נהנות לעשות את העבודה הזאת. אבל אל תצפו שילד, אחרי שהוא ישן כל הלילה והוא מלא באנרגיה, שהוא פשוט יישב ויעשה עבודות. הוא צריך קודם כל להוציא ולפרוק. אז גם אם אין לכם, כמו שאמרתי, בהרבה מקומות כבר, אם אין לכם חצר או גינה או מרפסת, אפשר להוציא להם 20 דקות אנרגיה בתוך הבית עם קצת
יוגה, עם קצת ריקוד, ואז הם יוכלו לשבת ולעשות את כל הדברים בריכוז והדברים שהם חשובים לעשות. טעים. אבל הרוטף קצת חם. קצת חם? מעולה. תוכלי חיים שלי בצעבון. הנה דרך להעביר עוד חצי שעה. אכלנו ביחד פסטה. עכשיו אנחנו אוכלים את הפסטה. בזמן שהבנות היו למטה ועשו את העבודות שלהם, אני הרדמתי את עמנואל. היינו קיבל. שיחקנו בחוץ. ראינו אותם. ראיתם את השכנים? טוב, אז תכף עמנואל יתעורר, וכשהוא יתעורר כבר יש לו ארוחת צהריים גם מוכנה. ונראה לי אחרי זה נמשיך לשחק עוד קצת בחוץ. טוב, עכשיו הגיע הזמן של קצת לשחק. משמרת אליו. אז מעכשיו כבר לא אכפת לי מה הוא יעשה איתם. זהו. אז אנחנו מקווים מאוד שנהנתם מכל הרעיונות שהיו לנו בסרטון הזה ושהיה לכם כיף לבלות איתנו. שבהצלחה לעידן. אני הולכת לעשות אמבטיה ולישון. Everybody say bye. Bye. יש פה גם אחד שמנסה להתהפך. כן.